אם שאלתם את עצמכם כמה דיברתם היום, כמה דיברתם, הנה התשובה. איתי גרנק, שלום לך, לילה טוב. ערב טוב. מה זה המועצה לדיבור טוב? אז המועצה לדיבור טוב זה גוף שהוקם בשנתיים האחרונות, שבעצם מתעסק... אתה עומד בראשו, רוצה אני, כלומר. אני כן. עומד בראשו, כן. זה גוף שבעצם מתעסק בכוח של המילים שלנו. Mm-hmm. כמו שראיתם, באמת יש מחקרים שמראים שאנחנו מדברים 40 אלף מילים ביום. לא יודע אם אתה שאלת את עצמך, מה עשית ב-40 אלף מילים האלה ביום? לא, אצלי זה בטח כפול, אתה יודע, זה המקצוע. יכול להיות שאצלך זה כפול. אז האדם הממוצע ידבר מיליון מילים בחודש, אז אצלך זה אולי 2 מיליון. אבל הבעיה היא לא כמה אנחנו מדברים, אלא מה אנחנו מדברים. איך אנחנו משתמשים במילים, נכון. והחודש באמת, אנחנו הצטרפנו בארץ פה למיזם עולמי, שפועל ב-23 מדינות בעולם, שמובילה אותו הקרן למורשת החפץ חיים, של שעה ביום לומדים על כוח הדיבור, על יכולות הדיבור, ומתרגלים דיבור נכון במשך שעה ביום, שומרים על הלשון, כי באמת הפתגם של החיים והמוות ביד הלשון זה אמת, והיום עוד יותר במציאות של הרשתות החברתיות, במציאות של הפייסבוק, שלכל ילד יש סמארטפון, והכלים הם אחרים, זה לא מה שהיה בתקופת החפץ חיים, הכלים הם שונים לגמרי. אז אתה אומר דיבור טוב בתוכן שלו, כן? בתוכן שלו דיבור חיובי וגם להימנע משלילי. בעצם יש לנו יכולת לעשות בדיבור שלנו המון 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 דברים טובים, ויש לנו גם יכולת להרוס עולמות, ממש להרוס. וזה גם אצלנו המבוגרים וגם אצל הילדים, ואנחנו בפרויקט שבאמת פועל על ידי משרד החינוך, האגף לתרבות יהודית, החמ"ד, ומצטרפים לכל העולם, ל-23 מדינות בעולם, ששעה ביום עוצרים, זה דבר מדהים, שעה ביום עוצרים, לומדים ומתרגלים דיבור נכון, שהתגובות מהשטח הן נלוות, תלמידים, מועצות תלמידים, זה גם שיתוף פעולה גם של התלמידים, גם של המורים. זה שיתוף... איך אתה משכנע את החבר'ה הצעירים, סליחה, גם את המבוגרים, הרי אנחנו נלחמים אחד עם השני ברשתות החברתיות, בטוויטר ובפייסבוק כל היום, איזה דיבור טוב ואיזה נעליים. אז איך אתה אומר להם, חבר'ה, תעצרו רגע, תקפידו בלשונכם. קודם כל אתה מראה להם מה הנזקים שיכולים להיות. זאת אומרת, מילה אחת שאתה אומר לבן אדם אחד יכולה להגיע אחרי זה, בייחוד ברשתות לכמויות של אנשים, שאתה אחרי זה מתחרט על זה בסופו של דבר. וזה קודם כל המחשבה, קודם כל לעשות את העצירה ביום, לחשוב על מה אנחנו מדברים, איך אנחנו מדברים, זה הדבר הראשון. והדבר השני זה לתרגל איך להבא אתה יכול לשפר את הדיבור שלך. ומה שהחפץ חיים הביא לאנושות זה דבר מדהים. את היכולת שיש לנו יכולת בעצם לשלוט במילים האלה. יש לנו יכולת לחשב לפני הוצאת כל מילה, האם כדאי או לא כדאי להוציא אותה, ומה כדאי להגיד ואיך כדאי להגיד. אני חושב שזה דבר מדהים ש... זה מדהים גם על רקע הימים שאנחנו מצויים בהם. כן. לגמרי, כי זה, הפרויקט הזה הוא בכוונה בספירת העומר, זה חודש שלם של שמירת הלשון שהוא בספירת העומר, okay. שזה ימים של בן אדם לחברו, ויש לנו יכולת בעצם לקחת את זה לכל השנה, פרויקט מדהים, עשרות אלפי תלמידים הצטרפו השנה ב-200 בתי ספר, ואני רוצה שזה יהיה פיילוט השנה, ששנה הבאה אנחנו נגיע לכל בתי הספר בארץ. איתי גרנק, אני מבטיח שנקדיש לזה עוד זמן, דיברנו על זה רק בקצרה, יושב ראש המועצה לדיבור טוב, תודה רבה לך. תודה רבה לך.